שלום לכם צופים יקרים. מה קורה חברים? כאן אופק ואיתי אמיר ואנחנו באולפן הקלטות. מה זה אולפן הקלטות? אולפן הקלטות שלנו, מה אתה עוד סיפרת עליהם את זה? טוב, אז היום אנחנו נראה לכם מה אנחנו עושים איתם היום. אז קודם כל אני ואמיר חזרנו לאותו צ'אנל. וואק מה זה? עדיין לא העלית את ההודעה? עוד לא. אז תעלה אותה, אז נראה לי זה יתעלה עד שאני את הפרק כבר תעלה. יעלה, כבר נערוץ. אז עכשיו אמיר מצלם? אני מצלם, אני עוד מעט החרב, כל השריון שלי מדיים עוד הולך. יש לי, גם אלה הולכים עוד מעט, אבל יש לי מספיק דברים בבית, דיימונד, יש לי 53, חכה רימה. כל התופעים עכשיו שרואים את אמיר, הסדרה שלו של סורווייבל מיוחד, תעלה לערוץ הזה, כאילו, הוא חוזר כאילו לערוץ. כן. הנה, אתם יכולים ללכת ולבדוק, השם של הערוץ אפילו השתנה, אמיר ואופק. אמיר, עם כמה FPS אתה? 20. אין לגים. יש פה שתי קריפרים, אני לא רוצה שהם... זה יש לי, בגלל זה יש לי חיר... יש לי... איפה הם? שולף הוצאתו לנו את הבית עכשיו. יש לי... חוות וויפית. וואי וואי. מה נעשה היום? אני אומר שנלך לבסיס שלך ונעביר את כל הדברים. אני אומר למה יש לי חדר צ'סטים מושקע. אני אומר את הצ'סטים נעביר אליי כבר. כי יש לי... אני אומר... לא, קריפר! איפה ממני? זהר, שהוא לא... לא! כמעט התבצעת על החווה שלך. בוף. הרגתי אותו. שיש עוד אחד, אמרתי. צא, אני אפוצ... זהר. יו, מה זה? זרקתי אותו. מה זה? אני רואה מישהו מרביץ לך. כן, אני לא מבין מי. מי זה? טוב, אז... טסט. אין לגים. אין לגים, כן. טוב, אז בוא נלך לבית שלי, או לבית שלך, נעביר את כל הדברים לצ'סטים שלי, ופה נעשה את העבודות, אתה מבין? יש לנו שתי עולמות עכשיו. יש לי רעיון. איי, איי, איי. כל הפיסטונים והרדסטון שיש לך שם בחדר ג'סטים פשוט נביא אליי ונעשה את זה כאילו פה בבית הזה, כי לדעתי הוא יותר... סבבה, ועוד מעט אנחנו כבר נתחיל לעבוד על המערה הזאת שאופק בנה, אנחנו נרחיב אותה ונעשה כאילו שבילים. עדיין, פה יש פה את החדר ג'סטים של אופק. תודה גם לתמיר ועומר שממש עוזרים לנו בכל החפירות וכל ה... כן, ממש תודה להם. לא! אחת טמבלית. אז אני כבר ראיתי היום בבוקר שקמתי, ראיתי איזה כמה סאבים של אמיר שכבר עברו ערוץ כאילו. כן, נייס. כולם, לא כולם, יש עוד 50. אבל... תעברו חבר'ה, תעשו לייק. מגיע לאופק. מה זה מגיע לאופק? עכשיו זה שתי... אני לא רגיל. מה זה, יש פה עוד חווה? לא, אני רציתי לעשות פה, אבל משום מה אני לא מצליח... למה? זה קטלני, זה קטלני. תשתה את זה. אי אפשר לעשות פה, אי אפשר. בוא נראה את החוות התרנגולות שלי. ראיתי. הראיתי גם לצופים. אבל שנייה, יש שם עוד חווה, כאילו, עוד דלת. סליחה, אם אני נשמע עייף, כאילו, עכשיו חזרתי. אני ואמיר רוצים לעשות פרנק למישהו, ואנחנו לא יודעים למי. זה כבר יהיה בפרק הבא, הפרק הזה אין סיכוי שיהיה. פרק הבא וחפפו מבסקייפ, אז שנייה. טוב. אז בינתיים אני הולך לסלש הום שלי. זה סלש הום, זה לא כאילו צ'יק. שמע, את... לא, סלש הום זה... זה רגיל, לכל שחקן יש את זה פה. מה, יש לגים? לא. מה? יו. כמה FPS אתה? לא, 18, אני על 20, אבל יש את הלגים של השרת. אבל זה לא, זה כאילו טבעי. או, נייס. גם בצרת מוקסן סוס יהיה לכם. הנה, עכשיו אין לגים. הלך, זה לגים כאילו של אותה שנייה. יש לי המון לפידים ואיירון אור. אני אומר, בוא ניקח את כל הרדסטון שיש לך ואני אעשה לך את אותו דבר שעשיתי אצלך בבית, את כל העבודת רדסטון הזאת שעשיתי, אני אעשה... כן, נעשה את זה על יותר מסודר, ואז נעביר את כל הדברים ונהרוס את הבית פשוט. למרות שזה עבודה ממש קשה. אז תראו איזה עבודה, אני אכפור לכם עכשיו פה, אתם תתבלבלו. נו, סונה את זה. אופק? אני פה. שמעתי בויום, כאילו האינטרנט לא טוב למישהו. כן, אני. יש לי פה את הדברים האלה, עדיין לא השתמשתי בהם, אז שיגמרו לי את זה. היי, עומר. נייס. הלו.
אני אשאיר את זה אצלי. אל תוסיף אף אחד לשיחה עכשיו, אנחנו באמצע הקלטה רובית. תראו כמה איירונס, דיימונדס, זה כאילו, עומר עזר לי. עומר עזר לי בכל הדברים האלה, שזה אינבנסטור גיימרס. תראו כמה רדסטון אופק, בוא, אתה רוצה רדסטון? בשמחה. את זה נעשה את זה כבר, אני לא נעשה את זה בפרק, למה זה יותר מדי קשה. עכשיו אנחנו רוצים קצת לחקור פה את כל העולם הזה. כן, בואו... פשוט כל הפרנס ואת כל הכל, את הכל, את האנצ'נטינג ואת הכל, אנחנו נעביר לבית של אופק. אני ממש רוצה למצוא מוב ספאונר. ולהראה לכם את המערה שלי שאני חפרתי, ולא רק במערה שלי חפרתי, במערה של אופק ובמערה של עומר. כן, בכל המערות תמיד חפר בשביל להביא דיימונד. ומצאתי מלא... במערה של עומר מצאתי 19 דיימונד. בואו נרד. אנחנו צריכים אנדרפור, אתה מבין? יו מן, אופק, מה הם רוצים? יו מן ונמר מן, אופק. יאללה, בואו. אופק, אופק, אופק. טוב, זאת המערה שלי בקיצור. יו מן. יפ. בטח. יפ. בואה, וואי, כמה חפירות עשיתי פה. טוב, אין לי כוח לעלות את זה, אני אעלה את זה ככה עם בשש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 ש
נראה לי. נשאיר אותה פה. טוב, אנחנו מקליטים אופק 10 דקות. 10 דקות? כן. סבבה. אופק לקח לי את כל הביצים מהטמבל הזה. אנחנו לא נספר למה את זה אישי. וגם הצ'סט הזה פה עם ה-61 צ'סטים שיש בתוכו. דיש, תראו. יש לך תרנגולת בבית. נייס. למה לא מצליח להיכנס? איפה עם פה? זה הצ'סט הזה. זרקתי על תרנגולת ביצה ויצא עוד אחד מזה. נייס, תראה תראה איזה בז'ט. אני הצלף הכי טוב פה, תראו. תראו חופק מיד, סתם. איפה התרנגולת? אמרת שאתה תרנגולת פה. אך, למה? יו, הלך להיות שריון. איזה... נו כבר. כל שריון הולך לי. תעקב בי עוד הפעם? תעקב בי עוד הפעם? לא, זהו, זהו. די. זהו, בטוח. עוד מעט הלך לי, הוא ילך לי כל השריון. אז בואו נגמור 15 דקות. מה זה? כמה דברים יש לך פה? סליחה. די, למה אתה סוגר עליהם? הגרתי לך על היד. יש פה המון זכוכיות. המון. יש לי המון דיימונדס. עוד מעט אני אחליף את ה... אני אעשה להם אינצ'נטינג. יש לי כבר 49 אינצ'נטינג. תראה כמה רדסטון אופיק. תראה כמה אוכל. בוא נחליף את כל העבודת רדסטון המטורפת שלי. כמה? יש לי... מה? איזה עבודת? רדסטון המטורפת שעשית. עזוב אחי, אין לי כוח עכשיו להשלים את הדברים האלה. טוב. בכל אחד זה גם פה פיסטון ופה פיסטון ומעלה פיסטון וכל אחד. עד שהלכתי להביא את הסליים בו אולי אלה, הלך לי כל התחת. טוב, אז בפרק הבא כבר יהיה מתיחה על מישהו. יהיה מתיחה על מישהו. ואנחנו נעשה משהו אחר. מישהו נכנס לי לחדר, נעוף מפה כבר. יהיה מתיחה על מישהו. אתה רוצה לגמור את הפרק? אין מה לעשות. בפרק הבא נגמור את הפרק כמו שצריך. חבר'ה, תודה שצפיתם, אני מקווה שנהנתם, כי אני ואמיר בטוח שנהננו להקליט את זה. נשמח לראות גם לייקים ותגובות וגם סאבים. ותנו לייק ותנו סאב ויאללה ביי.